שלום לכולם, סרטון בנושא דרכי הלחימה של היהודים בזמן ביצוע הפתרון הסופי. הסרטון הזה עוסק במרד בגטאות, הוא לא מדבר לא על הלוחמה של היהודים כפרטיזנים ולא על המרד של היהודים במחנות ההשמדה. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו צריכים לענות על השאלה מהם ההסברים לעובדה שדווקא בני הנוער, דווקא חברי תנועות הנוער, היו הראשונים להבין שהמדיניות של גרמניה הנאצית היא השמדה טוטלית של העם היהודי כולו. בעצם שהמשלוחים שיוצאים מהגטאות, אותם הטרנספורטים, מיועדים למחנות השמדה, לחיסול ולא למשהו אחר. אז הסבר ראשון לכך מדבר על זה שבני הנוער, שתנועות הנוער, היו חשופים ליותר מידע וקשרים עם העולם החיצון. בין תנועות הנוער היו קשרים גם מהגטאות השונים, וגם עם למשל מחתרות אחרות, מחתרות כמו המחתרת הפולנית. הודות לקשרים האלה הם יכלו לקבל כל מיני מידע, להיחשף לכל מיני שמועות, לדעת מה קורה בגטאות אחרים, לדעת מה קורה מחוץ לגטו, ואת המידע הזה הם יכלו להביא לתוך הגטו ולדון בו. החשיפה למידע אפשרה הודות לרשת של שליחים שהייתה קיימת עבור תנועות הנוער ועבור המחתרות. בדרך כלל השליחים היו שליחות, נשים, מהסיבה שגבר ניתן לזהות עליו פיזית בגוף האם הוא יהודי או לא יהודי. על אישה לא ניתן לדעת האם היא יהודיה או לא. אז לקחו בדרך כלל נשים שיש להן חזות ארית, חזות גרמנית, גוון אור לבן ושיער בהיר ועיניים בצבע בהיר, עיניים כחולות, ותחת זהות בדויה וסיכון חייהן הן יצאו מהגטו, חמקו ממנו והתחילו לאסוף מידע או מול המחתרות הפולניות או מגטאות אחרים, והביאו את המידע הזה חזרה לגטו. כאן בתמונה ניתן לראות קשרית אחת שכזו, שמה הוא חבקה פולמן רבן. הסבר נוסף מדבר על העיתונות של המחתרות בגטו, העיתונות של תנועות הנוער. העיתונים של המחתרת הפיצו מידע. את המידע הם השיגו הודות לקשרים שלהם והודות לפעילות הקשרים, וגם הודות להזנה לתחנות רדיו שדיווחו על התקדמות בעלות הברית ומידע שונה. לרוב בני הנוער הם אלה שקראו את העיתונים האלה, ולכן הם נחשפו ליותר מידע מאשר שאר האנשים המבוגרים. הם ידעו מה נעשה בגטאות אחרים, מה נעשה מחוץ לגטו, ולכן בכלל הם יכלו להתחיל לחבר את הדברים, להרכיב את הפאזל ולהבין שמדובר בהשמדה שיטתית, או אפילו להעלות את המחשבה, את הרעיון, שמדובר על השמדה שיטתית, טוטלית, של העם היהודי. הסבר נוסף, הוא מדבר על כך שבתנועות הנוער יש כמובן דיונים, חינוך, פתיחות לרעיונות שונים. בגלל שתנועות הנוער עסקו בפעילות חינוכית, הקימו בתי ספר וספריות מאולתרות ועשו את המפגשים והסימפוזיומים, זאת אומרת הדיונים המשותפים, התחילו פתאום להעלות כל מיני רעיונות. בני הנוער גם כך היו חשופים ליותר מידע, ואז תוך כדי הדיונים עולות אפשרויות שונות, ופתאום מתחילים להבין את התמונה הגדולה, ובעצם היותם בני נוער יש להם יותר פתיחות מחשבתית לדברים שמבוגרים עם קיבעון מחשבתי לא היו מעלים על הדעת, ולכן פתאום הם הבינו או העלו את הסברה הזו שמדובר בהשמדה שיטתית טוטלית שנובעת מתוך האידיאולוגיה הנאצית ומתוך שנאה מוחלטת וגזענית כלפי היהודים. היודנראט, המבוגרים בגטו, ראו במעשה רצח יוזמות מקומיות של מפקדים מטורפים. הם לא יכלו בכלל לדמיין אפשרות שמדובר במדיניות מכוונת שיטתית שנועדה לבצע רצח המוני. כאן בתמונה ניתן לראות את מנהיג מרד גטו ורשה, מרדכי אנילביץ', שימו לב, בצעירותו חבר בתנועת הנוער השומר הצעיר. נמשיך. עוד שאלה שעשויים לשאול אותנו בנושא הזה, זה מדוע תנועות הנוער היו אלו שהובילו את המרידה. ההסבר הראשון מדבר על גילם הצעיר של חברי תנועות הנוער. כשאני אדם מבוגר יש לי מחויבות למשפחה שלי, לפרנסה, לדאוג לילדים, לדאוג למזון. לעומת זאת, אנשים צעירים בגילאי 17 עד 25 טרודים פחות מחיי היום יום. הם יכולים להתמסר למחתרת, לתנועת הנוער, הם יכולים להתמסר למרד. אם הם ימותו, הם יודעים שהם לא משאירים אחריהם צאצאים שתלויים בהם וזקוקים להם. לכן יש להם גם פחות מחויבות. וכידוע, אנשים צעירים נוטים להימשך לרעיונות גדולים, רוצים לשנות את העולם, ודבקים ברעיונות האלה עד כדי כך שהם מוכנים אפילו להקריב את חייהם למען אותם רעיונות. למשל הצבא,
אנחנו מתגייסים בגיל 18 כשאנחנו צעירים. האם תעלו על הדעת לגייס לצבא אנשים בני 50 שכבר יש להם מקצוע וילדים ודאגות? לסיכום, עקב הגיל הצעיר, חברי תנועות הנוער יכלו גם להתמסר למחתרת ולמרד וגם רצו בכלל למרוד. הסבר נוסף מדבר על החינוך. כידוע, תנועת הנוער היא מסגרת חינוכית. במסגרת תנועת הנוער היה אופי של פעילות לאומית, ודיברו הרבה מאוד על ארץ ישראל ועל גאווה לאומית, והחלום הגדול היה אחרי המלחמה לבצע עלייה לארץ ישראל. זאת אומרת, כשבני הנוער פועלים מתוך גאווה לאומית, הם רוצים להראות, לא הלכנו כצון לטבח, אנחנו נאבקנו, אנחנו נלחמנו, אנחנו רוצים לשמור על הכבוד של העם היהודי, של הלאום היהודי, של התנועה הציונית. כאן בתמונה ניתן לראות את חברי המחתרת בגטו וילנה, וכמובן יש גם לוחמות, מורדות. שאלה נוספת שיכולים לשאול היא, מה הם מאפייני המרד בגטו? כאן אפשר פשוט לחשוב בהיגיון. בוא נדמיין את הגטו, את הצפיפות, שטח בנוי. זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן על לחימה בשטח קטן, סגור, מוכלס בצפיפות. בתוך הגטו יש לנו שוטרים, כוחות חמושים, אולי מסביב לגטו יש שומרים, אולי הגטו מוקף בחומה, מדובר בגטו סגור, יש גדרות תיל למעלה, קשה לברוח מתוכו. הכוחות הגרמנים היו בעלי יתרון, יש להם נשק, הם מאומנים, הם אוכלים ארוחת ערב טובה, ארוחת בוקר טובה, לעומת זאת האנשים בגטו הם סובלים לא רק ממחסור בנשק, אלא גם במחסור באימון, הם לא לוחמים מקצוענים. חברי המחתרת בגטו עברו הרבה מאוד שנים שהם חיים בגטו, תחת התנאים הקשים. אנחנו נמצאים במצב של מחסור במזון, קור, מחלות, מורל נמוך, אנשים שאני מכיר מתים. זאת אומרת, קשיי החיים בגטו בהחלט משפיעים על אופי המרד בגטו. מהסיבה הזאת, ברור היה שניצחון הוא לא אופציה במרד. זאת אומרת, הסיבה למרד לא הייתה להביס את הגרמנים, להביא לקניית הגרמנים, כי הבינו שהדבר הזה הוא לא הגיוני. הדבר הזה גם גורם להבנה שיציאה למרד עשויה לסכן את תושבי הגטו. זאת אומרת, לא רק אני המורד מסתכן בזה שאני אמות במהלך המרד. אני מסכן גם אנשים אחרים בכך שאולי הגרמנים ינקמו לאחר שהם יצליחו לדכא את המרד בשאר אנשי הגטו ויחסלו את הגטו כולו, או יחישו, זאת אומרת, ימהרו יותר בביצוע הפתרון הסופי והשמדת האנשים בגטו. בתמונה אפשר לראות תמונה של יהודים יוצאים ממרתף שבו הם התחבאו במהלך מרד גטו ורשה. כפי שניתן לראות את הערס הרב של הבתים, אנחנו יכולים להבין שהגרמנים הפגיזו את הגטו בשביל להביא ללחץ על המורדים להיכנע וכדי לנקום גם במורדים. ממשיכים עם הקשיים במרידה ובארגונה. זוהי שאלה שמבוססת על היגיון. איזה קשיים כבר יכולים להיות למורדים בגטו? שימו לב להסברים ותראו שזה לא כל כך קשה כמו שזה נשמע. הקושי הראשון זה שיש לנו היעדר בסיוע חיצוני. המחתרת הפולנית בשם צבא המולדת כמעט ולא העבירה נשק וכמעט ולא שיתפה פעולה עם המורדים היהודיים. לעומתה, המחתרת הקומוניסטית הפולנית, צבא העם, כן שיתפה פעולה. עם זאת, המחתרת הקומוניסטית הייתה קטנה יותר, חלשה יותר, ולכן גם העזרה שלה הייתה פחותה יותר. למשל, הם סייעו ללוחמים יהודים לאחר המרד להסתתר מפני הנאצים. אבל מבחינת סיוע בנשק, אולי בתקציב, אולי בכוחות לוחמים, לא מדובר על השפעה משמעותית, ואולי אם היו זוכים ליותר סיוע חיצוני, מרידות רבות היו יכולות להצליח יותר. בנוסף, הרבה פעמים הסביבה הייתה עוינת, זאת אומרת הייתה אנטישמיות בפולין. מהסיבה הזאת, חברי המחתרת כאשר הם ניסו לשתף פעולה עם כוחות חיצוניים, הם הסתכנו בכך שילשינו עליהם, והיו מקרים רבים של הלשנה של פולנים על חברי המחתרת היהודים. הדבר הזה מקשה על הפעילות של המחתרת, הם נמצאים תחת חשש מתמיד, פחד מתמיד, ונמנעו בעצמם משיתוף פעולה עם כוחות חיצוניים. זאת אומרת, לא רק שכמעט ואין לי סיוע חיצוני, גם כשאני אפנה לסיוע חיצוני אני מסתכן בכך שבסוף הסביבה הזאת תתגלה כעוינת כלפיי ועוד תשתף פעולה עם הגרמנים כנגדי. הסבר נוסף והגיוני זה כמובן המחסור בנשק. לא היה למחתרות כסף רב, לכן הם בקושי יכלו לרכוש נשק. גם ככה קשה מאוד להשיג נשק מתחת לאפם של הגרמנים ולהבריח אותו לגטו. מהסיבה הזו לא היו למחתרות
נשקים רבים, וגם הנשק המועט שהיה היה באיכות ירודה ואפילו נשק מאולתר, כמו למשל בקבוקי תבערה. המחסור בנשק היה עד כדי כך חמור, שהיו לוחמים שלא היה להם נשק, ולכן ברגע שהצליחו לפגוע בחיילים גרמנים, חטפו מהם את הנשק שלהם כדי להעצים את כמות הנשק שנמצאת ברשות המחתרת בגטו. אני ממשיך עם הקשיים במרידה. קושי נוסף מדבר על היעדר בניסיון צבאי. בניגוד לחיילים הגרמנים, כשהם התאמנו שנים רבות ויש להם ציוד מלחמתי מצוין, לחברי המחתרת בגטו הצעירים, שהם היו הרבה פעמים בגילאים צעירים מאוד, גילאי 17, לא היה ניסיון קרבי. הם לא זכו לאימון סדיר. בנוסף, המודיעין שעמד לרשות המחתרות היה מודיעין מוגבל, קטן, כמה מודיעין כבר הם יכלו לאסוף, לא מדובר כאן בצבא, אלא באנשים בודדים, ולכן היה קשה להם לחזות את תנועת הצבא הגרמני ולעמוד מול המתקפות שלו, כי הם לא יכלו בכלל לדמיין מאיפה ואיך יתקפו אותם הגרמנים ובאיזה אופן הם יגיבו. לעומת זאת, הצבא הגרמני הוא חזק, הוא מאומן, יש לו הרבה מאוד מלשינים, הרבה מאוד משתפי פעולה, מודיעין אמין, ולכן הוא יכול בקלות לדכא את המרידה. קושי נוסף זה הקושי האובייקטיבי של קשיי החיים בגטו. יש שנים רבות שחיים בגטו, בתנאים קשים של רעב, של צפיפות, של מחלות. האנשים תשושים, אולי הם עובדים בעבודות כפייה, אולי הם עצובים, אולי מישהו שהם הכירו נפטר. כל הדברים האלה בעצם מקשים על המצב רוח, מקשים על התנאים הפיזיים שבהם הם נמצאים, ולכן קשה להם מאוד להצליח במרידה, לעומת חיילים גרמנים צעירים שאוכלים טוב, נמצאים עם ציוד טוב, למשל מעילים חמים וכו'. עוד קושי הוא ההתנגדות הפנימית. לא כל חברי הגטו השתתפו במרד, ולפעמים הייתה גם התנגדות, בעיקר מצד הנהגת הגטו, למרד. הרבה פעמים היודנרט לא שיתף פעולה עם המרידה, ואפילו שלח את משטרת הגטו כדי לעצור את חברי המחתרת. הסיבה הייתה החשש מפני נקמה של הנאצים ברגע שהתבצע המרד. בעקבות המרד, הנאצים לא רק יפגעו באנשים רבים מהגטו, אלא אולי אפילו יפגעו וינקמו באנשי הגטו בעזרת זירוז ביצוע הפתרון הסופי. יבקשו כמות גדולה יותר של יהודים למשלוח לאקציות למחנות ההשמדה. יביאו פחות מזון לגטו, אולי אפילו ממש עירו באנשים בגטו ויהרגו אותם במקום. לא כולם שיתפו פעולה עם המחתרות, וברוב המקרים הנהגת הגטו, היודנרט, התנגדה למרד ולתנועות המרי. דבר נוסף שאנחנו צריכים לדעת זה לבטים ודילמות של המורדים. גם כאן אנחנו יכולים להישען על ההיגיון. למשל, התלבטות אחת מדברת על האחריות לגורל אנשי הגטו. הרגע אמרתי, אם אנחנו נפתח במרד, אנחנו לא יכולים לדעת מה תהיה תגובת הגרמנים. הרי רוב הסיכויים שהגרמנים הצליחו להביס אותנו. ואז מה יקרה עם שאר אנשי הגטו? הרי אנחנו מיעוט אנשים שנמצאים במחתרת. אנחנו מוכנים לשלם את המחיר אפילו במוות. אבל אנחנו לוקחים אחריות ברגע שאנחנו מורדים על שאר אנשי הגטו שאולי הגרמנים ינקמו בהם, יפציצו אותם, עירו בהם, יקרו אותם להשמדה, יעבידו אותם יותר קשה בעבודות הכפייה, ייתנו להם פחות מזון. זאת אומרת, יש כאן אחריות לגורל אנשי הגטו ולכן קשה להחליט בכלל האם למרוד או לא למרוד. התלבטות נוספת היא כאן לנהל את המרד. האם לנהל את המרד בתוך הגטו? האם לנהל את המרד מחוץ לגטו? האם להימלט בזמן המרד אל מחוץ לגטו, או האם להישאר בזמן המרד בתוך הגטו, ולהיאבק בו עד הרגע האחרון, שכצפוי כנראה הגרמנים יצליחו להביס אותם. מצד אחד, אם אני בורח מהגטו, אני יכול להציל את החיים שלי ושל חבריי המורדים, וככה גם להמשיך במרד כנגד הגרמנים ולפגוע בהם יותר. מצד שני, אם אני בורח מהגטו, אני מעמיד בסכנה את יתר תושבי הגטו. יכול להיות שחלקם מבוגרים והם זקוקים לסיוע, יכול להיות שאלה ילדים שאני מטפל בהם, יכול להיות שאלה זקנים. אני גם אחראי לגורל שלהם. איך אני יכול לעזוב את ההורים שלי? איך אני יכול לעזוב את הילדים שלי? איך אני יכול לעזוב את מי שזקוק לי לפרנסה? האם אני אדאג רק לעצמי ולאנשי המחתרת? מה קורה עם שאר אנשי הגטו? בנוסף, יש חשיבות סמלית למלחמה בתוך הגטו, הרי אנחנו מורדים כדי לנקום בגרמנים, כדי להראות לגרמנים שאנחנו לא מוכנים לסבל, לתנאים הקשים בהם הם שמים את האנשים בגטו. לכן המרד צריך להתבצע בדיוק בסביבה שבגללה אנחנו מורדים, הרי אנחנו מורדים כנגד תנאי החיים הקשים בגטו, כנגד ההשפלה שהגרמנים מעבירים את העם היהודי, ולכן יש חשיבות סמלית לבצע את המאבק בתוך הגטו עצמו.
חלק מהגטאות היו קרובים ליערות. אם אני הולך ליערות, אני יכול אולי למצוא שם פרטיזנים להצטרף אליהם. אני יכול להסתתר שם. זה יכול לעזור לי לשרוד. לעומת זאת, הגטו הוא מקום קטן, סגור, צפוף. קשה לי לתמרן בו, קשה לי להילחם בו. אין לי לאן לברוח. ברור שהגרמנים יכולים להטיל על הגטו מצור, מגבלות שונות, ובכך הם ינצחו ויתפסו אותנו. ואז יכול להגיע, כמובן, הנורא מכל ומעשה נקמה של הגרמנים. מצד שני, יש גטאות שלא מוקפים בסביבות של יער, אלא בסביבה עירונית, ואז יש חשש נוסף. אם אני יוצא מהגטו, הסביבה הרבה פעמים היא עוינת. זאת אומרת, עזוב את הפחד מהגרמנים. יכולים להלשין עליך, יכולים להרוג אותך הפולנים בעצמם, לא יהיה לך איפה להסתתר, איך תסתיר את זה שאתה יהודי, איך תסתווה בתוך החברה העירונית. זאת אומרת, גם כאן יש דילמה מאוד קשה, והיכן לנהל את המרד. דילמה נוספת היא מתי לצאת למרד. בדרך כלל נתנו לקיים את המרד ממש בשלבים האחרונים לחיסול הגטו, אבל הדחייה הזו כל הזמן בתאריך המרד מחלישה את ארגוני המחתרת. הרבה פעמים באקציות שולחים חלק מחברי המחתרת, ואז כוח המחתרת קטן. בנוסף, ככל שהגרמנים פגעו יותר באנשים בגטו, ככל שעבר יותר זמן, סבלו יותר מרעב, ממחלות, הדבר הזה גם כן מקשה על חברי המחתרת. בנוסף, ככל שדוחים את הקץ, גוברות השמועות שאולי הגרמנים מפסידים במלחמה. זאת אומרת, יש תקווה שבעלות הברית יגיעו עוד מעט וישחררו את הגטו, ולכן חבל לסכן את הגטו במרידה שעשויה להכיש לזרז את השמדת הגטו, את חיסול הגטו, את שליחת היהודים להשמדה במחנות. דבר אחרון שעלינו לדעת זה מה הם מטרות המרד, גם כאן מאוד הגיוני. האנשים המעטים שהיו חברים במחתרות בגטו, הבינו שאין בכוחם לנצח את עוצמת הצבא הגרמני. עם זאת, הם בחרו שכן למרוד, וזאת משתי סיבות עיקריות. סיבה ראשונה, זה עניין הכבוד הלאומי, הכבוד של העם היהודי. הם רצו להוכיח שהם התנגדו, הם רצו למות מות גיבורים, להראות שהם לא הלכו כצון לטבח. כפי שאמר דולק ליפסקינד, אחד ממפקדי המחתרת היהודית החלוץ הלוחם בגטו קרקוב, אנו נלחמים על שלוש שורות בהיסטוריה. עליהן לחם הנוער שלנו ולא הלך כצון לטבח. על כך כדאי לנו אפילו למות. סיבה שנייה הייתה נקמה בנאצים. אחרי כל הסבל שהעבירו הנאצים את העם היהודי, אחרי כל הסבל, שנות הסבל בגטו, הגזענות, שליחת המשלוחים למחנות ההשמדה, הניתוק מחיי החופש, הכלייה בגטו, עבודות הכפייה, המוות, המחלות, קשיי היום ליום, כל הדברים האלה גרמו לאנשי המחתרת לרצות לנקום בנאצים, להשיב להם. וגם אם אנחנו לא נוכל להשמיד את הצבא הגרמני כולו, וגם אם לא נוכל להכניע את הנאצים, עצם הפגיעה בהם כבר יש בסוג של ניצחון. זהו למעשה, עד כאן השיעור בנושא המרד בגטאות. אני מקווה שהכל ברור. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה, ולאחל לכם המון בהצלחה בבחינה.